נפתח בגלל זה. ושלום לכולם, כאן יגאל, דניס ופה עידן ששוחה, אנחנו פה מצאנו בית של בן אדם, אנחנו בארוק. כמעט קפצתי לו לבית, אבל אז בגלל לאגים. טוב, לי יש לאגים כשאני נמצא. איפה? הנה. אני לא יכול לקחת את זה. הופה, סוף סוף זה. האמת כן, אני יכול. דניס, תביא גם לי נשק בגדים. יאללה, מה עכשיו אני הולך להשיג? נו דניס, תביא גם לי. לא הכנתי. אפשרי להרוג אותו, אתם יודעים, ולקבל את כל הדברים. מה חסר לך תגיד? וואי, יש טוב. איזשהו. מצטער על הלאגים, לא יודע למה, דווקא כשאני מצלם יש לי אותם ככה. בפרק השני כבר עידן נראה לי יצלם, אז ככה שיהיו פחות לאגים. דן, כמה זה הלרץ לך עכשיו? כמה פינג? 42. לא פינג, זה FPS. איך אני בודק? לא יודע, עזוב, אז נגיד שזה גבוה. אצלי אבל זה בדרך כלל 60 FPS, אני לא יודע. נו, איך אני בודק? 60 נקים לכולם ספיס, יאללה בואו אליי מתנה לי. יגאל, איך אני בודק? לא יודע, שאלה דניס. בואו לא יודע, אליי. לי בתוכנת הצילום זה מראה לי, אבל יש לי עכשיו איזה 10, וואי. זה דניס, הפרשינג איך סטאוט אני שלי. בודק? בואו אליי. מי שרוצה נשקים. רגע, דניס, אני אתה בא יודע אליך. שלא ככה כותבים, לא ככה כותבים weapons. אני יודע, אני רשמתי בפיניוס. נו. ופיניוס, כאילו יש לו פין קטן. זה- יגאל. או, מה זה פה, מה זה פה? סטון דווקא אני חייב. יש פה מכנסיים בשביל עידן. יש לי מכנסיים. תגידו מה אין לכם, אני מכין. מה, לי אין לי פול אין לי מטל סנייפ. סט. אין לי פול אין לי מטל סט. סנייפר. בוא נעשה טעים לדבר הזה. בוא ננסה לאלף אותו. יאללה, צ'וס, סבבה. אנחנו ממשיכים אחד לשני, חכה. טוב, הוא ברח. אני מאשים את דניס. אני שמחה. עידן, מה אתה אומר? מי השם? אני או דניס. כן, בוא עכשיו נשיג לנו כידונים כמה כאלה ונלך לזה. נתתי לי עידן כמה. יגאל, בוא נלך למקום הזה גן עדן, שבסרבר הקודם. נו, שמה כאילו נתחיל, אנחנו בונים כמו לפני בוא שהיה נגיד וייב. לבן אדם הזה 3, 4... רגע, איפה חכו. הוא? קחו ספירס, לכולם יש? הנה הוא. לכולם יש? לא. יגאל, לא, אל תצא אליו. חכה. כולם יש ספירס? לא? הוא בורח. הוא לא בורח, הוא הולך להשיג חומרים. כן, זה גם רעיון טוב להרוג אותו. עכשיו נשיג לנו חומרים, לא? אז נהרוג אותו אחרי שהוא יספיק. זה PvP סרבר, לא PvE. שנדע נכון. את זה. אנחנו צריכים חברים. רק דניס חייב, כי הוא לא יוכל לשרוד בלי זה. אם אתם רוצים להצטרף, אז אתם יכולים להצטרף אלינו. אתם, הנה, כשאני לוחץ HSG, הנה הסשיות HSG, נננה, 10, זה פשוט... תתכוננו, תתחברו. יגאל, יש 3 יוצאים עליו. לא, לי יש קצת בעיות עם כל הלאגי בגלל הצילומים. בגלל תקף לו טבק ציפור, עידן תקף לו את הציפור, יש לנו סיכוי להשיג לו את הדברים. כאילו שלא עזבו אותו. תקף לו את הציפור. בוא נעשה טעים לציפור. סתם, לא עכשיו. אחר כך. לא. לא, הנה, הבן אדם הזה בא לציפור, לא הגענו לך. לא, יאללה, בואו לשם. נלחמנו וזהו. הפרזה הוא מנצח אותו. יאללה, תוקפים אותו? יאללה, שלום. הבעיה אצלי זה הסטמינה, רגע. היא נמוכה. נראה לי שאני עכשיו הולך לשפר לי את הסטמינה. רגע, בוא נחכה שלא ינסה. הוא דפק מה המילידרמן שלו. 3, עכשיו. לא, אל תקפו אותו, שיט, זה הבן אדם הלא נכון. זה אותו בן אדם. זה העניין הזה שלא היה עדיף לתקוף אותו. או, יש פה מיטה, יופי. קחו. קחו את הריסורסים. נאו קובבי, לקחתי. אני כבד מדי. טוב, יש לי מיטה. יאללה, בואו נלך. אאוש! ציפור. רוצו! לא הורגים אותה. זה אקספיריאנס. הבעיה שהרגנו את העניין הזה שרוב האנשים אוהבים אותו. למה כאן הפתקים? חצים אני אקח. הופה, ויצפט, לקחתי. טוב. מי לקח את הרוגטקה שלו?
אני. wait. טוב, יאללה, לכולנו יש כמה כידונים יש לכל אחד. לי יש 8. דבר ראשון, בוא נהרוג את הדבר הזה. כן, בשביל אוהל. הנה עוד אחד. נהרוג כאלה על החורף, עדיף שיהיה לנו לאחר כך. יודעים מה? אני עושה לי עכשיו תן דולפין. די להגזים אותנו, אין לנו אפילו... לא, אנחנו צריכים אוהל וזה. אני שווה שעכשיו יהיה לנו בשביל שזה... טוב, הסקתי. איפה הגופה של היצור הזה שהרגתי? וואי, אני לא יכול. בפעם הבאה עידן מצלם ואני רציני, אני לא יכול ככה. טוב, הסקתי מלא. טוב, אז יאללה, בואו לשמה. יש... לא הסקתי, הסקתי רק מלא חיטים. בואו. איפה אתם? אחריי, עבדים שלי. סתם שנייה, סתם. אבל אני שוקל מלא, חכו. אז רוק, מה יש לך כבר? אז אפשר לעשות ספיק. יש לי בשר, אני זורק. דימה מפרודון. יש לי יבוד הרבה. דניס, בוא ננסה ללכת על הטווייק הזה. אתה רגע, רוצה? אז 3, מה עם הווד? 4 את בטרית, גל. הוא כבר פשוט לא העיף משלם. אותי. לכעוס. יש. בוא נראה מה היה לו. לא היה לו שום דבר. רגע! קחו עם הגרזן, זה מביא יותר הייט בסוף מאשר פיקקס. אני לבל אפ, אני משפר לי את אני הארץ, זורק כן. את כל העץ. זרוק. אנחנו יכולים לעשות עכשיו טיזיליון ספיב ולנסות ללכת על הברונטו. אבל פשוט טיזיליון ספיבים. או שאם יהיה לנו חץ וקשת גם, כל אחד 20 חצים נהרוג אותו. יש לי רוגטקה. נה, יאללה בוא נמשיך. רגע, אנחנו לא לקחנו ממנו את הבגדים. לא צריך. טוב, יאללה, יגאל, המקום גן עדן. אתה שאנחנו- זוכר איפה זה? בוא ניקח את הפרזאור, כן אני זוכר, רגע בוא ניקח את הפרזאור הזה. מה אצלי זה קצת... מה, סתם בשביל הכיף? זה בשביל האקספי. זהו בוא ניקח את העיד. יאללה. טוב. לא, אבל אם אותי תוקפים זה יהיה לי קצת בעייתי עם הלאגים. בפרק הבא אני כבר אסביר לעידן על איפה מורידים תוכנת הצילום הזאת וכל זה. פרוטקשן? אני אסביר לך גם, יש לי פריצה כזאת שזה לא יהיה את הלמעלה, אבל אחר כך אני גם אראה לך איך לשלוח לי. האמת אתה יכול לשלוח במייל וזהו. ציפור, בוא נהרוג אותה שלא יהיה סיכונים לאחר כך. This is Sparta, bitch! הוא היא תוקפת או שהיא בורחת, הכלבה הזאתי? תהרגו את הציפור. הרגתי את הציפור הזאתי. בואו, רגע, בואו, תבדקו את האינבנטורי. נה, לא היה הרבה. יש לי פריים. גם אני השגתי 2. כן, אין בשעת... לי חיים. אני משפר לי וייט וסטמינה. איפה אתם? נעלמתם לי. תחזרו איפה שהיינו, נעלמתם לי. אני עם דני. תחזרו, נעלמתם לי, לאן המשכתם? הנה, זהו, בואו. פשוט תסתכלו על הגרפיקה המהנדסת הזאת, סתם אתם לא יכולים לראות כי לי יש לאגים בגלל שאני מצלם עכשיו. וואי, בא לי קור. יש לנו דניס, זה לא מספיק טוב בשבילך. אבל לפני הווייס היה לי קור. כן, היה לו קוף. עכשיו בגלל הווייס הם טרפו כזה אין לי קור. עד שמצאנו אותו. כן, זה גם... ומה הם עושים ווייס כל 3 שבועות? הם הגזימו. כי זה שרת PvP. אז אבל לא בכל שלט זה ככה, הם הגזימו. לא יודע. שום מה הלבל ש... לבל שאתה עושה חץ וקשת, אני גאון, כן?
טוב, יאללה, בוא נלך. יאללה. אני אל מכין תרוץ, חץ בקשת. צבאי. וואי, תעשה לשלושתנו חץ הקשת אני מכין. האמת בוא נלך, שמה כבר נכין, יאללה. לא, לפני שענו באמצע. טוב עידן בוא, יש שם סטגו, רוצים ללכת עליו? רגע, אני מכין את החץ. אז בוא נלך על הטרייק. איפה התנאי? פה לבל 2, עזוב, הוא מת. לא שאני מת. זה אפשר לבדוק. בוא ניקח סיגננות הזה. אני חייב לשפר לי את הזה, מה נשפר? אני חייב HP. טוב, יאללה, יגנבו. אתם יודעים איך לעשות את זה שמשך דם שתמשכו את זה ותביאו אליי? אני חייב HP, בגלל זה אני לא יכול. מה, התחלת לתקוף אותו? יש עליי חרקים! תעזרו לי, אין לי HP. זה קל, פשוט רוץ אחורה ותן להם מכות. לאן הלכתם? אחרי מי הסטגו אחריך? דניס, פה, איפה שהיית עם... וואי, איזה מזל. דניס, איפה אתה? בוא איפה שזרקת את כל אין לי הדברים. בכלל HP. לא רק לך. נו בואו כבר נעלה ונשים את המיטה הזו. דניס, איפה אתה? עזוב אותו, אחר כך. אני לא יכול לרוץ, אני חייב HP. בוא, לא, אנחנו מעדיפים, דניס יוכל להיות הגנה טובה. איפה הוא? הנה, פה, מלפניך. דניס, לא את... זה... שאני מביא לכם חיים חדשים. היי, דניס. תעשה חץ הקשת לכולנו, אל תהיה כמסנה. מה אני צריך? חברת תסכים. וואי, אני צריך לאכול. עשיתי לי עוד שתי כידונים. תסתכלו איך אנחנו עולים לבלים במהירות. מה זרקת פה? קשת? זה עידן. נה, זו קשת לכל אחד וחצי. שצריך חיים. איפה זה? זרעתי, הנה זה. איפה? בלודבג. אני גם צריך. כמה יש לך? כמה יש לך? למי יש פייבר? לי יש 51. תביאו לי פייבר. בוא, יש לי יותר מדי. כך, תן בו. זרקתי. אוקיי. תעשה לכולנו חצה, אתה יודע מה זה 20 חצים. זהו, מוכן. אני מכין. זהו. עוד בית המשתמש. לא צריך כבר איפה HP. אתם? עידן, קח. לי יש 77. מי שצריך חיים, קחו. יאללה, את זה אני אקח. וקחו אחת בקשת. איפה? יש למישהו מלצים? מה עם עידן? אני מכין? נתתי לו. אוקיי. חצים. חצים? כך. לא, זה שלי. בריס. כך. מה זה? זה כך. איפה זה עין? זה מאחורי. עכשיו אני מכין לי חצי. שכחתי את זה. אחר כך בוא נלך על הסטגו. היה פה איפשהו סטגו, נלך עליו. בואו נלך למקום גן עדן. אתה לא רוצה לעלות האמת, יש שם הרבה סטגוים. יאללה, איפה אתם? אני ליד דניס, איפה אתם? אני מאחוריך, בואו. יאללה, בוא. רציה. שדניס עשי קצת לחצים בשבילו. בוא נעשה לדניס תעשו פיוסים. שלא ייגמר לכם המים. אני חייב קצת שלי. שמעתם פה דודו? לא, זהו, יש לי מספיק. יאללה, תעשה. איזה מוזר, דניס, תסתכלו. יש לך בגדים חדשים, זה כמוצן, יואו. דניס, למה אבל? קודם תבנה זה. קודם בוא נבנה דברים נורמליים. כן, יאללה. זה. בינתיים טייט שמור למיטות, יאלה בואו, רוצים. אני ההגנה שלכם, לא שכחתם? אם נתקפו אותנו אז אני ההגנה. אז יאללה. אני אסתור את זה. זין, טוב, אני לא יכול. מה אתם נתקעים פה? נו דניס, נו בואו. כבר, אתה עולה? אני מחכה יש לליגה. קצת בעיה עם הלייגים פה. כשלפחות מה נגיע. אתם רצים? אל תרוצו. אני לא לרוץ, איפה אתם? איבדתי אנחנו אתכם. יכולים לקבל מים מצמחים. הנה אתם.
העבדים שלי. אם אתם רוצים אנחנו יכולים לצרף אתכם לטרייב תהרסו את העץ הזה בבקשה. איה, מי? איה! זוזו. למה בגדתם בי אבל? אין לי חיים כלכם. למה תמיד אלה הולכים עליי? לא, הם הלכו עליי. אתה היית פה, אז אתה הרגת אחרים. הופה, די, אני לא יכולה לעלות. יש פה תיק כביסה, זה כאילו... אני לא יכולה לעלות פה. איזה טיגריס, כפרה. נו יאללה בוא. אתה לא עליי, זאת זה יהיה טרנד. לא עכשיו. לאן אתם? אפשרי לבוא מפה, יא חבו. זהו, אני כבר שם. בקיצור, בוא ניפגש במקום גם. אני כבר שם. שיט, אני רואה אני טיגריס. ריידן. תקפים אותי חרות קנות. הנה אני המסריח. הנה, אני פה. טוב? מי זה פה? מי המת פה? יש פה יצור מת. יש פה מישהו מת, זה לא נשמע טוב. פרזאו מת ורפטור מת. די הגיוני. הופה, יש לו אינבנטורי. חצי... סלינגשוט נאוקו אני אקח. אני לא לקחתי כבר. יש לי כבר 150. בוא נלך על הפרזאו הזה. לא לפרזאו, כן, סטגו, יאללה בואו. 3, 4 ו... אני כזה לא יאללה, לא אכפת לי. מה, ממתי הוא כזה מהיר? לא. אני מחפה עליך. וואי. לא עליך. What the fuck is it? יש 2 כאלה, 9. תעשו מידה. עזוב, עידן רוץ. תכינו מידה. עידן, אולי תירה בהם קצת כשאני רודף אחורה. נו, אני יודע, הרגתי אחד. בוא, תעזוב לי על השני. תעשו מידה עכשיו. תשים מיטה בשביל דניס. האמת לא, עדיף שתעזור לי. כן, זה... זהו. רגע, אל תיקח מהם את הבשר, חכה, יאללה, בוא יש תשים פה את ה... אלטרפטור. מה תעשה באמת? מהר מידה, תעשה מהר מידה. כן. תעשה פונדמית מידה שתעשה מידה. לא, הוא יכול... יגאל, כן, לא. קח קודם את החצים. מהר. איפה דניס מת? בוא ניקח לו את הגופה. הנה היא. רגע, אני עושה לנו פונדיישן מטאץ' במהירות. מהר. מהר. לא, תפסיקו לוגים בבקשה, סוף. הנה. סקורפיון, יגאל, בוא, תזדרז. אני חייב פייבר, הבאתי את כל הפייבר שלי לדניס. אני אלחם בסקורפיון. לא, אין לי. הוא נלחם עם אנקילו. תעזוב לאנקילו. טאץ' פונדיישן יש, זהו אני עושה. יש פה... לא, הוא עליי. הרגתי אותו. כמה נאוקו יש לדניס וואווה? כן, ניסעתי. הייתי מוכן כבר. יגאל, בוא תיקח פה מהסקורפיון. בוא. עידן, בוא לפה, יש פה כבר זה מהטאץ'. קח מהסקורפיון את החיצים. לא צריך, בוא. דניס הזה בדיוק ליד הגופה שלך. תודה. מקווה שבסרטונים רואים גם לדניס לא היו בעיות עם הזה שישמעו אותו, את מה שקורה אצלו. וואי, זה מקום חד, לא חשבנו על זה, אין פה מים. יש נהר מקדימה. כן. טוב, יאללה. ואם יש לכם, בואו תיקחו מהסטגואים את הפריימית, זה אחלה, זה בשר בטח, מקולקל. בוא נילחם באנקילו. לא. אין לי כוח יותר קרוב לקרובות. 81 דץ. נשמע את זה, זה האמת נזרוק. אנחנו חייבים עוד חצים. לא, הצו הזה בא ותוקף אותי, what the fuck. עידן, תעזור לדניס, אני לא יכול עם הלאגים שלי. וגם כי אני עסוק. יאללה, ספיס. יופי, אני כבר יכול לעשות חלק מסטון. לא מוריד דמג'. עוד כמה חיטים ניסקתי, גרטים. מי תוקף אותי? לא. תעזרו לי, זה דילו שאני לא רואה אותו. help. לא, נו, מה זה עושה? תודה. אוקיי. בואו, למה לא לקחתם מהסטגות הדברים? נו יאללה, בואו.
כי זה עליון, זורק. לא, פשוט בואו נזור בסאו. נתקדם איפה שהבייס הקודם שם ונקים לנו שם בייס מסתום. או שלפחות איזושהי התחלה. כן. יאללה. למדתי קשת וחצים. אוקיי, אני לומד פה כל מיני דברים של בנייה. מה ש... נו. בעיקרון מה אתה אני יכול צריך ללמוד הכל. על מה אתה רוצה להיות אחראי, זו השאלה. אני הנשקים. לא, עידן, אני אחראי על הבנייה. זה מה אני אחראי? על התאים? על מה? בקיצור, לא משנה, תלמד מה שאתה רוצה. יאללה, בואו כבר. רגע, אני לומד לי פה משהו, דניס, אני עושה משהו טוב. אז אני אחראי על כל המקומות שאיפה שאנחנו בונים דברים. תהיה אחרי הסטורג'ים הזה. מה זה אחראי על סטורג'ים? בואו נבנה כיף קטנה. לא, אבל בונים יותר קרוב למים. זה סתם בניתי, יאללה בואו. ממשיכים. ולא בונים בית על ההרגש. לא בפנים. כן, על ההר, כמו שבנינו בפעם הקודמת. זה היה טוב, אבל אסור לנו ריידים ל-RPG. אסור לנו כל הזמן ריידים, כי כל הזמן אנשים באים להרגש. לא אמרתי בהרגש, בואו אמרתי נבנה על ליד צלע. המערה. שם ההפך יותר הרבה אנשים. ראית, בעיקרון המקום שהיינו בו היה הכי פחות סבלנו. ראית את כל הבתים האחרים, האנשים כבר פרשו מכמות הרעידים. לא, יש פה איזה טיטנמור או משהו, תהרגו אותם. כל מיני יצורים נאצים בקיצור. האמת הם מביאים חיטין אז הם יצורים טובים. מנקי! יש לך זה? למי שיש מג'וברים? דניס. אל תתקרבו אליו. וואלה, הנה הוא. לבל 20 הוא הלבל הכי גבוה. אל תתקרב, יגאל, הוא יברח. איזה חמוד הוא, אני רוצה אותו. לא, אבל הוא זה שלי, עידן. אני אעשה לכם, חכו שנייה. אני מצאתי אני אותו. יודע. טוב בשבילך, אבל חכה. יאללה, נו איפה הוא? תאספו כולם מג'וברים. זהו, אני מוכן לעשות נותן. זין, הטיטנמור סוליטר האלה, יאללה, אני בא עכשיו. איפה הקוף? מה, איבדתי אותו, איפשהו פה טייל. הנה החרא הקטן הזה. אל תקרב, אל תתקרב, יגאל. אני מאחוריו תמיד. פאק, תהרגו אותם. תרחיק אותה אין לי מהקוף. ספילס. תרחיקו אותם מהקוף. יש. נתתי לו, למישהו יש... זהו, אחורה. אני... דניס ידאג לזה, אבל עידן מקבל את זה. כי הוא כאילו הזה שראה. יגאל תתרחק. לא, זה לא תעשו לו מספיק. מג'וברים. עידן, אל תדאג, זה לא מספיק. זה מישהו על הציפורים האלה? איזה. טוב. אין סיכוי שיש להם ציפורים ב3 ימים הראשונים של המשחק. יש לי עוד מג'וברים. איפה המנקי? עוד לא רעב. לא עוד יודע לא אבל רואה. איפה לידי. הוא רעב, נתתי לו עוד אחד. יאללה. טוב, זה בערך עוד כל 3 שניות. תשיגו עוד מג'וברים. לבל 20. זהו, אני מוכן לעשות סטאנט מודלת. הנה הוא נוסע. סטון פונדיישן עוד מעט גם אני אהיה מוכן. שנייה, תשיגו עוד מג'וברים. צריך עוד איזה 6. אני נראה לי אלך לצוד פה את קח הס... עידן, אתה תעשה לו. אני נראה לי אלך להרוג לי פה איזה סטגו נחמד. עידן, קח פה. אם קורה משהו אני רץ אליכם. אני באי. יש לי להגים. עידן? עידן. טוב, יש לי בעיות גם עם הסקייפ. גם במשחק גם הסקייפ לא כזה טוב.
טוב, אז נתקע לי ויקח עוד זמן עד שזה... הופה, זה מתחיל לחזור. טוב. בקיצור, יש גם בעיות עם האינטרנט. עידן, תעזור לי. אין לי ספירס. אני חשבתי שיש בעיות עם האינטרנט. תעזרו לי. אני לא יכול. עידן, תעזור לי. מה אני עולה עליהם? תראה עליי, לא עליהם. יגאל, תעזור לנו לחפש את המענקים. אני בפריז. טוב, קרס לי. אצל מי זה מתקשר? לא יודע, זה כתב לי שזה אצלי. טוב, אני גומר. טוב, יאללה, נגמור את הפרק הראשון. טוב, אז כאן היה יגאל, פה איתי היה עידן ודניס, ויאללה ביי.